אולם הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של איך לפתור התלבטויות. ואני מדבר בעיקר בנושא של התלבטויות פילוסופיות. עכשיו, כל מה שאני אומר במקרה הוא תמיד מתאים לכל תחום, אבל לצורך העניין נתמקד כרגע בנושא של התלבטויות עיוניות, שהאדם מתלבט לגבי, לדוגמה, למה אני רוצה את הרצונות שלי? האם יש לי בחירה חופשית מלאה? מה תכלית החיים? האם יש תכלית לחיים? האם אני קיים? האם אני לא קיים? כל מיני שאלות כאלה ואחרות. השאלה נשאלת בעצם זה איך אפשר למצוא תשובות לשאלות ומה לעשות כאשר לא מוצאים תשובות לשאלות. ומילת המפתח הפעם תהיה המילה מהות או המילה פנימיות. כאשר יש לאדם התלבטות לגבי כל נושא ונושא, הדרך של האדם למצוא תשובה לשאלה היא על ידי שהוא מנסה להבין את המהות של שני דברים. אחד, של הדבר שעליו הוא שואל את השאלה. ב', של הדבר של שתי האפשרויות או של האפשרויות שעלינו מתלבט. ואני אתן דוגמה. לדוגמה, האדם שואל את עצמו, האם אני מקבל החלטות בצורה נכונה, כן או לא? זאת אומרת, האדם יושב מול עצמו ואומר, האם ההחלטות שלי נכונות? עכשיו, כדי לדעת האם ההחלטות שלך נכונות, מה שעליך לעשות זה לברר שני דברים. אחד, עליך לנסות להבין את המהות של האפשרויות. דהיינו, יש, ממה בעצם מורכבת השאלה? כשבן אדם שואל את עצמו, האם ההחלטות שלי נכונות? ממה בעצם מורכבת השאלה הזאת? היא מורכבת מכך שיש אני, מכך שיש החלטה, ומכך שיש החלטה נכונה והחלטה לא נכונה, או מכך שיש אפשרות להחליט החלטה נכונה ולא נכונה, יש נכון ולא נכון. ומי שרוצה לדעת האם ההחלטות שלו נכונות כן או לא, הוא צריך מה שהוא בעצם צריך לעשות, זה לבדוק את המהות של הרכיבים שמרכיבים את השאלה. בן אדם צריך לשאול את עצמו, שאלה ראשונה, מה זה נקרא נכון? מה זה נקרא לא נכון? מה זה נקרא קבלת החלטה? מה זה נקרא אני? מה זה התודעה בעצם שמחליטה את קבלת ההחלטה? ועל ידי שהאדם יבין מה המהות של נכון, מה המהות של לא נכון, מה המהות של לקבל החלטה, מה המהות של אני שמקבל החלטה, דהיינו של תודעה שמקבלת החלטה, על ידי זה בעצם הוא יוכל לדעת האם קבלת ההחלטות שלו נכונה כן או לא. כנ"ל או בדיוק אותו הדבר לגבי כל שאלה ושאלה מהותית שיש לאדם בכל תחום ותחום. לדוגמה, האדם שואל את עצמו, האם יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים? וכמובן שכל שאלה מורכבת מהמון גורמים, אבל בוא נגיד ניקח לדוגמה את השאלה, האם יש תכלית לחיים, כן או לא. השאלה האם יש תכלית לחיים היא יוצאת מנקודת הנחה שיש חיים, או יותר נכון, יוצא מנקודת הנחה שיש חיים, כי אם אתה מת, כי יכול להיות לדוגמה בן אדם שהוא מת, והוא חושב שהוא חי, אז המילה אין שום שאלה מה תכלית החיים, כי אתה בכלל לא חי. ועכשיו זה מוזר, מה זאת אומרת בן אדם מת שחושב שהוא חי? מאוד פשוט, נגיד לדוגמה בן אדם חולם חלום, ותוך כדי החלום הוא שואל את עצמו, מה התכלית שלשמה אני נמצא פה? עכשיו, לו יצויר שהוא היה יודע שהוא בכלל נמצא בתוך חלום של מישהו, זאת אומרת, נניח שעכשיו כל אחד ואחד יושן וחולם חלום, ובחלום יש כל מיני אנשים, ואחד מהאנשים האלה שואל את עצמו, מה תכלית החיים? באופן אובייקטיבי, שואל את עצמו, מה תכלית החיים? אם הוא היה יודע שהוא באמצע חלום, בעצם הוא אומר, רגע, המהות של החיים שלי זה בכלל חלום של מישהו אחר. אז במילה, לא שייך שאני אשאל מה תכלית החיים שלי, אני יכול אולי לשאול שאלות אחרות, אני יכול אולי לשאול למה הוא חולם אותי. אבל בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שאפילו ההנחה שיש חיים, גם אותה צריך לבדוק, מה מהות החיים, אולי כל החיים שלנו כבני אדם, זה בכלל חלום של מישהו, זה בכלל מחשבה של מישהו. ואז במילה, השאלה צריכה להיות אולי למה הוא חולם, לא מה אני צריך לעשות. זאת אומרת, אתה יכול לשאול מה אתה צריך לעשות, אבל אתה צריך להבין שיש פה עומקים יותר פנימיים בשאלה מה תכלית החיים. זאת אומרת, דבר ראשון לדוגמה, תנסה להבין מה הם אותם חיים שאתה שואל, מה תכליתם. דבר נוסף, כאשר בן אדם שואל מה תכלית החיים, לדוגמה, הוא גם מניח שיש הבדל בין תכלית לבין חוסר תכלית. זאת אומרת, הוא אומר, יש דבר שנקרא משמעות, יש דבר שנקרא אין משמעות, יש בחיים מטרות, ויש מצבים שבהם יש לך מטרה, ויש מצבים שבהם אין מטרה, ואז הוא מניח שכנראה שלחיים יש איזו מטרה כלשהי, והוא שואל, מה מטרת החיים? מה תכלית החיים? מה משמעות החיים? אבל זאת לדוגמה, הנחת יסוד. הנחת יסוד שבן המניח, בן המניח שיש דבר כזה בכלל תכלית. עכשיו לכאורה, מה זאת אומרת? ברור שיש דבר כזה תכלית. כל אחד ואחד שיסתובב סביבו יראה שיש הרבה מטרות. מה זאת אומרת? אתה לא יודע מה המטרה? ברור שיש דבר כזה תכלית. העניין הוא ששום דבר בחיים לא ברור מאליו.
זה שאתה מרגיש משהו, זה עדיין לא אומר שזה באמת ככה. זה אומר שאתה מרגיש את זה, אבל זה לא אומר שמבחינה אובייקטיבית זה באמת ככה. זאת אומרת, אתה יכול לדוגמה, בן אדם נגיד משפשף את העין שלו, ותוך כדי שהוא משפשף את העין, אם הוא יסתכל על משהו, הוא יראה את הדבר הזה בצורה כפולה. אז אתה מרגיש שזה נמצא פעמיים, אבל האם זה נמצא פעמיים? זה לא נמצא פעמיים, זה נמצא רק פעם אחת. מה שבעצם אני בא לומר, שהאדם מניח הנחות, ומי שרוצה לדוגמה לדעת מה תכלית החיים, שלב ראשון תנסה להבין מה זה החיים, שלב שני תנסה להבין מה המהות של תכלית, מה המהות של מטרה. לדוגמה, סתם דוגמה, נניח שנגיע למסקנה שתכלית אפשרית רק כאשר יש תכנון, רק כאשר יש תהליך מסודר. דיינו, אם מישהו מתכנן את התהליך, שייך לשאול מה תכלית התהליך, אך אם התהליך הוא אקראי לגמרי, אז לא שייך לשאול מה התכלית של התהליך, כי זה תהליך אקראי. נניח שזה מסקנה שנגיע אליה, אז במילה זה יביא לנו את השאלה, האם החיים הם אקראיים לגמרי? כי אם כן, במילה אין שאלה, מה תכלית החיים? ואז במקום לשאול מה תכלית החיים, תשאל האם החיים אקראיים כן או לא. מה בעצם עשינו כאן? בעצם הראינו שכאשר בן אדם מתבונן במהות של עניין התכלית, באמצעותו, הוא אחר כך יכול לנסות להבין האם באמת יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים. וכן להפך, בן אדם צריך לשאול את עצמו, נניח שקורה משהו אקראי, ואין לי מושג למה זה קרה. בן אדם אומר, אין לזה תכלית, אין לזה מטרה, זה קרה מעצמו. נניח שיצא עכשיו, נגיד זרקו קובייה, והקובייה נגיד בלוטו ויצא מספרים מסוים. נשאל, מה המטרה של שמה יצאו המספרים האלה? נגיד, אין לזה, לזה אין תכלית, זה אקראי לגמרי. עכשיו בן אדם יפתח את העיניים שלו טיפה וישאל את עצמו, האם זה שאני לא מסוגל להבין מה המטרה שלשמה יצאו המספרים האלה ולא אחרים, האם זה אומר שאין תכלית לדבר, או שזה אומר שאני לא מבין את תכלית הדבר? ומאוד יכול להיות שכל דבר ודבר בעולם שלנו יש לו תכלית, וגם הדברים שנדמה שאין להם תכלית, גם להם יש תכלית, וזה שאתה לא יודע מה התכלית ומה המטרה ומה המשמעות, זה לא אומר שאין משמעות. ואם בן אדם לדוגמה יבין שכל דבר ודבר בעולם יש לו משמעות, אז זה גם כן ממילא, גם השאלה שלו, של מה תכלית החיים תשתנה. כי כדי לשאול מה תכלית החיים, אתה חייב להניח שיש אפשרות לחיות בלי תכלית. כי אם לדוגמה סתם בן אדם שוכב כל יום על הגב משתזף, אתה אומר, הוא חי בלי תכלית, בלי מטרה. ואז אתה אומר, בוא נשאל מה תכלית החיים. אבל הוא יצויר שבן אדם בעצם יבין שגם מה שנקרא אין תכלית, גם שם זה בכלל תכלית. אז ממילא זה גם משנה את השאלה שלו, מה תכלית החיים? כי אין שאלה, מה, אתה לא יודע שכל דבר זה התכלית? בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שכאשר יש שאלה, צריך לנסות להבין את מהות הרכיבים של השאלה. האם אני קיים? תשאל את עצמך, מה זה אני? ולפי זה תגלם, האם אתה קיים או לא? בן אדם שואל את עצמו, למה אני רוצה את הרצונות שלי? למה אני רוצה דווקא כך ולא אחרת? איך תמצא תשובה? מאוד פשוט, תשאל את עצמך, מה זה אני? מה זה רוצה? מה זה רצון? מה פירוש המילה טוב? ואם תבין מה פירוש המילה טוב, אז אולי דרך זה ותבין מה זה רוצה ותבין מה זה אני, אולי דרך זה תצליח להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בצורה הזאת ולא בצורה אחרת. בקיצור, מה שאני בא להגיד, שאדם צריך להסתכל על המהות הפנימית של הדברים, לשאול את עצמו מה זה הדבר הזה שעליו אני שואל את השאלה. כאשר הבן אדם שואל למה אני רוצה את הרצון שלי, תשאל את עצמך מה זה הרצון, מה זה האני, מה זה האני רוצה, מה הקשר שבין האני לבין הרוצה, מה מערכת היחסים שקיימת בין התודעה לבין הרצון. אם אתה לא יודע מה מערכת היחסים שקיימת בין התודעה לבין הרצון, איך תבין למה אתה רוצה? אתה חייב להבין מה זה התודעה, אתה חייב להבין מה זה הרצון, אתה חייב להבין מה מערכת היחסים בין שני הכוחות, אלא להבין את זה באופן מוחלט, ואז ממילא תעלם לך השאלה. ועכשיו אני אגלה סוד מעניין, שמי שינסה להבין את המהות של כל הדברים בעולם, בסופו של דבר לא תישאר לו שאלה, מעצם זה שהוא הבין את המהות של כל הדברים. כי שאלה אפשרית רק שיש כמה אפשרויות, והמהות היא אחת. ומי שיתבונן על הכל, בסופו של דבר הוא יגיע לכזה שכל שהוא יבין שאין בכלל הבדל בין יש לאין, שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה, ואין הבדל בין קיים ללא קיים, ואין הבדל בין שום דבר לשום דבר, כי במהות הכל אחד, ואז ממילא אין כבר שום שאלה, גם אם ממש רוצים אין שום שאלה. ונסכם, בן אדם, כדי למצוא תשובה לשאלה, פשוט צריך להתבונן על המהות של הדברים, ודרך זה לגלות כמה החיים טובים, על ידי ההבנה שתיווצר בסוף, ושיהיה לכולם המשך יום של חיים טובים באמת, על ידי הבנה אמיתית. תודה.